חבר'ה, כמה מילים פה? שמענו את השביל, אין שום סימון על השביל. הגענו לדרך הנוף יער בית קשת. הדרך הזו למעשה מתחילה שם למעלה, מעבר להר הזה. צריך לדעת שהיא מתחילה, אני לא בטוח, אני מתאר לך שיש גם שילוט שם, בתוך נצרת עילית, אבל יש שם גם איזה מפעל ביטחוני שממש לידו, השביל, הכביש יורד לכאן. הקטע הוא שם למעלה, נקרא יער צ'רצ'יל. יהדות בריטניה תרמה פה כמו שהיא תרמה באזור שלכם, וכל הפארק שם נקרא בריטניה. אז פה הם רצו שזה יקרה על שמו של צ'רצ'יל, אז זה נקרא יער צ'רצ'יל. אתם תראו שפה למעלה, על הר דבורה, יש שם גם אנדרטה כזו, יש סוג של... זה לא אנדרטה, כי מי שמונצח שם עוד לא מת, אבל... מי אני אגיד את זה קצת בדיוק, בציניות, שמי שמונצח שם, הוא נצח ב-25 שנות שלטון, וחלפו מאז כבר 60. זה אליזבת ופיליפ. אז... הם מונצחים שם למעלה, אנחנו נראה את ה... זה לא מונצחים, זה לפני חודשיים. זה לכבוד, לכבוד, כן, אני סתם... כן? בפארק... בריטניה, כן. אה, בארצות הברית, אז למה אליזבת? לא יודע. יש שם ממש ב... על כל פנים, הדרך הזו מתחילה. כמו שאמרתי, חלקים שלה מוספלטים. אם באים עם אוטובוס, הוא יכול להגיע רק עד הנה, הוא לא יכול להמשיך. בהמשך יוצא ליד צומת גולני או לקיבוץ בית קשת. הדרך הזו למעשה היא תוואי כבר שקיים בתקופה העות'מאנית, וכבר בתחילת המאה ה-20 החבר'ה שעולים פה במסחה וסג'רה, אני בכוונה משתמש בשמות העתיקים, כפר תבור, אילניה, הם מתחילים לייער פה את האזור הזה. הם רואים שהיער פה הוא יער של אלונים בעיקרו, תכף נתייחס רגע ללבלוב פה, והם נוטעים, אבל מי שבמלחמת העולם הראשונה, הטורקים מכסחים את היער הזה, לא עד הסוף, אבל כמעט. ואז תהליך הייעור מתחדש בתקופה הבריטית, בעזרת קרן קיימת, מי שמכיר את הסיפור על החבר'ה מבית קשת, שהתיישבו שם באיזה מקום, היום קוראים לזה בית היערן, זה נקודה כאילו אטרקטיבית לאורך הדרך. יש שם מסלול קצר שמסיירים, יורדים מהאוטו, יש כמה מסלולים קצרים שעוזבים את האוטו. ויוצאים לטיול קצר. בתוך יער בית קשת, צד מעל הקיבוץ, גם נהרג אלי בן צבי, הבן של הנשיא, כשהם יצאו לאיזה פעילות. יש את ההצגה של פנינה גרי, סיפור ישראלי. בדיוק. פנינה גרי הייתה ארוסתו, וזה היה יום לפני החתונה. היה איזה סרט. סרט והצגה. ראיתי את ההצגה, אבל לא זכרתי שהוא היה משהו לנשיא. כן, כן, בטח. הוא היה מפקד הכוח. היער הטבעי, שהוא יער של אלונים בעיקרו, יש הרבה נטיות של אורנים, ברושים, יש פה גם חלקה של ארזים אגב, נטו פה בצד השני של הדבורה, למורד בצד השני, אנחנו נעבור לא רחוק משם, יש גם חלקת ארזים, וכמובן שגם הוסיפו קצת אלונים. עכשיו אתם רואים שבתקופה הזו של הלבלוב, אנחנו רואים את אלון התבור, שהיה כל החורף בשלכת, ומתחיל עכשיו ללבלב, לעומת האלון המצוי, שאתם רואים אותו שם, הוא ירוק. הוא ירוק עד, הוא גם מלבלב עכשיו, אתם תראו שהלוואה שלו היא בהירה כזו, חדשה, אבל הוא ירוק, הוא לא, אין כזה מופע של אלון מצוי, זה אלון התבור רק לפי המופע שלו, בלי להתקרב בכלל אליו. אז יש לנו פה אלוני תבור, יש לנו פה אלונים מצויים, יש פה כמובן גם עצים אחרים. יש אורנים. אורנים אמרנו, כן. ועכשיו טיפה רוח, אנחנו נראה מין אבק כזה שיוצא מהם. זה הפריחה. הפריחה, ומי שאלרגי זה סיפור. הלך עליו. כן, האלרגים עכשיו, זה הזמן הטוב ביותר. עכשיו, פה הדרך הזו מתפצלת, ויש גם עלייה לאותו מקום שאנחנו גם עולים אליו ברגל. אבל אנחנו עולים דרך ההר, חוצים בדרך שתיים, שלוש דרכים, בסופו של דבר נגיע לאותו מקום שגם הרכב מגיע יותר מהר. לא, זה מסיים. מה? מסיים.